הייתי רוצה להכין לכם הרבה הצלחה. אני מאוד מאוד שמחה שזכיתי ללוות אתכם, להכיר אתכם, לעזור, להשתדל לעזור לכל אחד ללכת משהו לייחודי לה, להתפלל ולהאמין שכל אחד תצליח בשליחות המיוחדת שלה, בתפקיד המיוחד שנועד פה בעולם. ואם ירצה השם, תזכו ללכת בדרכים טובות, לעשות מערכת יהודית אמיתית להורים שלכם ולנו, ולעלות בשביל ייחודי לכם בדרך הרבה יותר. השם, אני מקווה שכל הצדה לדרך והכלים שקיבלתי פה ישמשו אתכם בהמשך דרככם בחיים, לא רק בחטיבה, אלא בכלל בהמשך. ותמיד נתגעגע אליכם, ונשמח לראות אתכם, ולשמוע מכם את האהבה רבה. אז הרבה הצלחה. אוהבת אתכם עד אינסוף. תודה לכל צוות בית הספר ולמנהלת שעזרו לי להגיע לאן שהגעתי. בהצלחה לכל המנהלת בשנה הבאה, ותודה לכל צוות. הרבה הצלחה לכל הבנות בשנה הבאה, ותודה רבה על הצוות. תודה רבה על כל מה שהבית הספר עשה, ותודה רבה לכל הבנות שיהיה לכם הצלחה. שתצליחו ויהיה לכם הרבה חברות. שתהנו בתיכון ושיהיה לכם קל. שנמשיך לשמור על הקשר. שיהיה לכם כיף בחופש הגדול, ושתצליחו בלימודים. אני רוצה להודות לצוות בית הספר, שיעלו ותעשו לי כל השנים האלה, וגם לכיתה שלנו שממש נהנית איתה, ולמורה יעל, ומצלחה בהמשך הדרך. אני רוצה להודות לצוות בית הספר, לליטל, ולכל הכיתה שהיה לי מאוד כיף איתם, ולמורה יעל, ושיהיה מצלחה. אני רוצה להודות לצוות בית הספר, שעזרו לי להביא כל הדרך, ותודה רבה למורה יעל. אני רוצה להודות לצוות בית הספר שעזרו לי, תודה לכל המורות שלימדו אותנו במשך כל השנים, ובהצלחה לכל הבנות שיהיה להם טוב בחטיבה ושיהיה להם ציונים טובים. תודה למורות ובהצלחה לבנות של החטיבה, וגם תודה לבנות של הבית ספר. תודה למורות שלימדו אותנו במהלך כל השנים, ובהצלחה לבנות. תודה למורות שלימדו אותנו ובהצלחה לבנות. תודה לכל החברות של חברות נפלאות. אני רוצה להודות להורים שלי שהיו איתי לאורך כל הדרך, למרות שלימדו אותי ועזרו לי, למורה יעל שדחפה אותי קדימה כל הזמן, ולמרות היקרות והצלחה בהמשך הדרך. אני רוצה להגיד תודה לכל המורות שלימדו אותי ועזרו אותי לאורך כל הדרך, למורה יעל שתמיד הייתה איתי ואימנה בי, ולמשפחה שלי שגם תמיד הייתה לי את הדרך הנכונה, ולכל הדרך בהצלחה בהמשך הדרך. ניצר על האור פגישה טובה, שואה וניתן. מה קרה? מנות מתוקות שלי, אוהבת אתכם מאוד מאוד, ואין לכם מושג כמה אני אתגעגע אליכם. מילאתם לי את הלב ונכנסתם לי ללב מאוד מאוד. אז זהו, התגעגע לכם מאוד, תבואו לבקר, חסר לכם שעות. חמודות, אני מאחלת לכם הצלחה בתיכון, אוהבת אתכם, ואשמח אם תבואו לבקר אותי. מני אביגיל. חברות, רציתי לאחל לכם מכל הלב שתזכו להרבה הרבה הצלחה בהמשך הדרך, שכל אחת ואחת מכן תזכה להוציא מעצמה את הכוחות שנתן בה הקדוש ברוך הוא, לפתח את עצמה, לפתח את הכישרונות שלה, לא לנסות להיות מישהי אחרת, והכי חשוב, הכל מתוך הרבה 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 שמחה ואמונה בעצמכם. אוהבת מאוד, תזכרו שאנחנו כאן תמיד תמיד בשבילכם. חמודות, אני מאחלת לכם שבדרך החדשה באמת תדעו לבחור את ההחלטות הנכונות ולקחת אחריות, והעיקר שתמשיכו להיות הורסות. חמודות, אני מאחלת לכם הרבה הרבה הצלחה בהמשך הדרך, שיהיה לכם תמיד פינה חמה לכיתה ולבית הספר נועם ההורה, ואנחנו מלמדים אתכם שיהיה נועם שלכם, השם עליכם. אני ממש מאחלת לכם בהצלחה. אני מקווה שלא שיגעתי אתכם יותר מדי. אני יודעת שלא תשכחו את חשבון. נראה שלא תשכחו את חשבון מדני ג'וסים שלי.
ואני מקווה שתבואו לבקר, ושיהיה לכם המון בהצלחה בכל, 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 גם בחשבון. וזהו, תבואו ותספרו חוויות שנה הבאה, בעזרת השם, שיהיה לכם המון המון בהצלחה. אוהבת? מתגעגעת, מתגעגעת, אני מתגעגעת כבר מעכשיו. ביי. בנות כיתה ו' היקרות, אני מאחלת לכם בהצלחה רבה. אמנם הייתי איתכם מעט זמן, לעומת שאר המורות, אבל זה זמן משמעותי בעיניי. הייתם מקסימות, אתם מלאות אנרגיה, מלאות חיים, שהשם ייתן לכם כוח והצלחה בהמשך דרככם בחטיבה ובתיכון בעזרת השם. הצלחה בלימודים, הצלחה בפן החברתי, התורני, הרוחני. שיהיה לכם רק טוב והצלחה רבה. מחכה לשמוע עליכם רק דברים טובים. אני רוצה להודות לאבא ואמא שלי שתמיד האמינו בי ונתנו לי את הכוח להצליח, ולמורה יעל שתמיד הייתה איתי, ולבנות בהצלחה בהמשך הדרך. אני רוצה להודות למורה יעל שעזרה לי ותמכה בי ונתנה לי את הכוח להצליח, ולחברות שלי שגם היו לצידי ועזרו לי, ושיהיה בהצלחה שלך. אני רוצה להודות להורים המקסימים שלי שהיו תמיד לצידי ושתמכו בי, ולחברות שלי שעזרו לי בכל מה שהייתי צריכה, והצלחה לכולם. תודה לכל המורות שליוו אותי במשך 6 השנים האחרונות, ובמיוחד למורה יעל שליוותה אותנו לאורך כל השנה הזו, ולכל החברות שלי, ובהצלחה לכולם בהמשך הדרך. אוקיי, רציתי להגיד תודה לכל המחנכות שלי שהפכו אותי למי שאני, ולכל החברות שלי בהצלחה בהמשך הדרך. רציתי להגיד תודה למורה יעל ולמחנכות שלי בעבר, שעזרה לי ותרגנה לי ולכל המורות שעזרו לי ותפקו בי ולכל החברות שלי אני רוצה לדעת לאמא שלי ואמא שלי שעזרו לי ותפקו בי ועזרו אותי שצריך למורות שלימדו אותנו כל מה שלמדנו ולחברות שהיו איתי במשך כל 6 השנים ובהצלחה לכולם. רציתי להודות להורים שלי שהביאו אותי לאיפה שאני נמצאת כרגע ולמורה שתמכו בכל הזמן הזה ולחברות הטובות שיש לי ושיהיה להם בהצלחה. רציתי להודות למורה מיכל, למורה יעל, שקיבלו אותי, לחברות ולבסוף לאמא ואבא. רציתי להגיד תודה למורה יעל ולכל המחנכות שלי ותודה שהפר בזכותי ובהצלחה לחברות ותודה למורה. אני רוצה להודות לאמא ואבא שעזרו לי בלימודים ושעזרו לי בכל הדרך הזאת להגיע עד לבית ספר ולהצליח. ואני רוצה להודות לחברות שלי שהיו איתי גם כשהייתי עצובה, גם כשהייתי שמחה, בכל מצב שהיה לי. אני רוצה להגיד תודה לבנות, יש שנים נפלאות שלנו ביחד, ותודה למורות שבגללם אני יודעת ללמוד. ששרה הציפור לך, האם שמרת בחיסך את העלה שנחל ראשך? האם כבר שרת שיר היום? האם מצאת שביל היום? האם הקשבת לחלום? האם ברכת לשלום? אדם בודד הולך כולך, לעולם לא תדע מה עובר לו בנשמה. Thank you.
שכבת היום? האם פינית מקום בזמן לשפוך לבך כמים בלדם? לאן ניהרת היום? בספסל עצרת לנשום, אם כל אדם צריך מדי פעם לעצור ולהביט לשמיים. שמעת את השיר ששרה הציפור לך? האם שמרת בחיסך את העלה שנח על ראשך? האם כבר שרת שיר היום? האם מצאת שביל היום? האם הקשבת לחלום? האם ברכת לשלום? אדם בודד הולך מולך, לעולם לא תדע מה עובר לו בנשמה. אספת היום, את מה השלחת במקום? שנים ניסית לבלום, לגזום, לפרום, אך לא באמת העזת לומר שלום. ענה לי לפני שיהיה מאוחר מדי, מלא לי בי כי לא אומר לך די, לא אומר לך די. שיהיה מאוחר מדי, מלא ליבי כי לא אומר לך די, לא אומר לך די. השביל שגילית פתאום ואספת מאבני המקום, ביקשו העיניים את עצמם לצום, להביט פנימה בסולם שהופיע בחלום. Save the last